נו, מה, סיימת להתלבש, בחוצ'יק? לא, תראה מה, אני בחולצה לא מגועצת, אני אמרתי לך, מנחם, אולי נראה. אחים, אתה ממש לא מגועץ. עדיף כבר את החולצה החדשה. הנה, הוא ישר אותה, מה יש? בסדר. תמתח אותה למטה, תכניס אותה לתוך המכנסיים ותמתח. כן? זה יעזור? מה, מגועץ? אתה רוצה לקפוץ כאן לאחד הבתים? בוא. יאללה. יאללה, בוא. תצלצל אולי ל... שלום. סלם. אנחנו בדיוק בדרך לחתונה, והחוצה שלו לא נראית מגועצת. אז אמרתי אולי נקפוץ, נבקש לגייץ. A few minutes later. הכל בסדר, אנחנו על שולחן רגע, אנחנו רק טיפה, אנחנו לא עושים משהו. אה, זה לא בית שלך? זה בית שלי, יש לי חנות אותו מאוחר, ואני... נועם, מסקנות. תראה, מסקנות לגייס לפני שאתה מגיע. טוב, לאן אנחנו הולכים עכשיו? אה, המפתחות של האוטו באוטו. אני לא שם לו שקל במעטפה. אחי, הבאת את הכסף בכלל? אתה רואה איזה רעש, אני לא צריך להביא לו כסף. אתה חוזר. רוץ, רוץ! אני רוצה לראות אותך רץ! אתה יודע שאתה כרגע משתתף בסרטון חתונה, תגיד לו שלום. עשה שלום, עם היד! עם היד, אתה לא יכול. אורן, עושים פה סרטון חתונה, שהוא יצטרף חופשי. רגע, אתם חושבים סרטון חתונה ליצחק שחר או שאתה לא קשור אלינו? לא, שבא לכם, הייתי. רגע, לא, אבל אתה מגיע ליצחק. לאיזה חתונה אתה הולך? פתאום, זה לא החתונה שלנו. בקיצור, אז אנחנו נספר לך מה עברנו היום. הלכנו לגמח. זה סוד, זה יהיה הפתעה באירוע. כן? אחר כך... הלכנו לקנות, טוב, גם זה הפתעה בערך. תקשיב, יצחק עומד לחוות חתונה, תראה, הבאתי כובע של חסידים. ואח שלי, פרק. עכשיו, הפרק הזה זה זברה, זה של חסידים. הם בלי דבקים. נעשה להם צחוקים. אתה שואל את עצמך, נועם, למה אנחנו עכשיו ב-11 בלילה יוצאים למרות שקבענו שאנחנו נצא ב-10? למה? מה קרה? אז בוא תראה את הליצן הזה, איפה הליצן, הנה. זה, אני רוצה שתיקח, חבר'ה, אני מגיע לך ביום 50. מדבר איתך, אני מגיע לך את זה מהפשוט. 50 שקל. כמה? 50 שקל. מה, אני לא לוקח את זה בלי כסף, שלא... לא, אני חושב שאתה עושה טובה, אני כמו חמור הולך, הלוך, חזור, ממלא, מעביר את הראשית שלך, אין טובה. אתה תפילין נעברתי, כאן לא סומך, אתה אומר לי לא. אין טובה, אתה לא עשית צבא, אין טובה. בוא נה, הביא לך 50 שקל? לא הביא 50 שקל, ואני עם המזוודה. אה, טוב. יאללה, מנחם, בוא נעשה שיחת סיכום לכל מה שעבר עלינו היום. קבל כבר את המצלמה כל היום, גם עם המצלמה שלך, קבל אותה, קבל את המצלמה. רגע, אבל אתה צילמת כל היום. קבל את המצלמה כבר, נו. נו, דה. מנחם, מה נגיד למי שנרשם לנו לערוץ? מה נגיד להם? אנשים בלי חיים, פגרים, מה? מה אני יושב לערוץ? פגרים. עודי שומע בבית זה, כוססון וכל שמחה.
בודי שומר בבית זה כל חתן וכל קלה בודי שומר בבית זה כל ששון וכל סיר